חזק וברוך וישר כוח. חלב, אנחנו יודעים, בפרשת שמיני, התורה מונה שם את אלה אשר תאכלו ואלה שלא תאכלו. התורה מונה אלה שיש להם סימני טהרה ואלה שאין להם סימני טהרה. ואת אלה לא לאכול, דיינו, כל הבהמות שאין להם לא מעלה גרה או לא מפריס פרסה, תמים הם לכם לא יאכלו. לכן, אומר מרן, אדם שהולך ביער או במדבר, מוצא שם בהמה, לא יודע מה זה, אבל רואה שיש מעלה גרה, אם היא מעלה גרה גם פרסותיה סדוקות, לכן מותר לאכול אותה בתנאי שידע מה זה גמל ושפן. גמל ושפן, אלה שתי אלה מעלים גרה, אבל פרסותיהם סדוקות ולא סדוקות, ומעלה זה בהמה זה תמה. ולכן צריך שיהיה שני סימנים. סימן אחד, סימן אחד שהוא מעלה גרה, סימן שני מפריס פרסה. כל בהמה שהיא מעלה גרה, חוץ מגמל ושפן, מותר לאכול את זה. אבל דבר שהוא לא מעלה גרה, או לא מפריס פרסה, גמל וכדומה, תמים הם לכם, אסור לאכול מהם. מהם לא תאכלו, מנולתם לא תיגעו. מה זה מהם? דרשו רבותינו גם היוצא מהם. ולכן אסור לאדם לשתות חלב של בהמות טמאות. צריך לשתות רק חלב של בהמות טהורות. מי אמר שמותר לשתות חלב? הרי זה בעל חי, זה הרי חי. איך יהיה מותר לשתות חלב מבעל חי? הרי כמו שאסור לאכול עבר מן החי, גם שתיית חלב, מי אמר שמותר? הגמרא שואלת, מניין לנו שמותר לשתות חלב של בהמה טהורה? אז זה מביא שם, מביאה הגמרא ראיות, ראיה אחת. אין להביא ראיה מארץ זבת חלב ודבש, כפי שאתם יודעים. ארץ זבת חלב ודבש, זה דבר ראשון דבש, אבל החלב זה גם כן ראיה. הנה, הבהמות הן מביאות את החלב. אבל יש בזה ראיות, כשכתוב, את חריצי החלב תיתן להם, חריצי גבינה. זה חריצי חלב, הכוונה גבינה. ולכן, החלב מותר בשתייה. תגיד, אבל זה עבר מן החי, כל היוצא מהטהור, טהור. עבר מן החי, לאכול זה בשר מן החי. אבל שאדם לוקח מהדברים של אדם, של בהמה וחיה טהורה, לכן מותר לאכול ביצים. הרי ביצים התרנגולת מטילה אותה, ולכן מותר, רואה הדין גם כן, החלב זה מותר. אבל חלב של בהמה טמאה, היוצא מן הטמא טמא. לכן אסור לשתות חלב של בהמה טמאה. תשאל אם כן, איך אנחנו אוכלים דבש? הרי הדבש יוצא מהדבורים, והדבורים זה דבר טמא. אין בו את סימני העוף. אז אם אלא, זה טמא. איך מותר לאכול דבש? תגיד, מי אמר שמותר לאכול דבש? אסור לאכול דבש. תביא לי פסוק, ארץ זבת חלב ודבש, שם לא מדובר לדבש שיוצא מהדבורים. שם מדובר בדבש שיוצא מהתאנים. כמו שאומרת הגמרא, היו שם ראה שפרות באות ואוכלות, מהדדים שלהם היו מלאים, היו נוטף חלב, ואילו מהתמרים, מהתאנים שהיו מלמעלה, היה זב דבש. אומר, זהו שנאמר בגמרא, בשמר בתורה, ארץ זבת חלב ודבש. הדבש מתערב ביחד עם החלב. משמע מכאן שהדבש מותר. זה דבש של עצים, דבש של פירות, זה מותר. אבל מי אמר לך שדבש של הדבורים מותר? הדבורים עושים כברת וכדומה. יש לנו ראיה אחת משם, כתוב אצל יהונתן. יהונתן, הוא הלך להילחם מלחמות, ואז הוא היה רעב וכדומה. במלחמה, לפני המלחמה שהתכוננו, והנה ראה יערת דבש. מה זה יערת דבש? שם שאול אמר שהולכים למלחמה, אף אחד לא יוכל לפני המלחמה. ללכת למלחמה בתענית, כמו שהיה בעמלק. מלחמה להשם בעמלק, וישו בתענית. זה ההפך ממה שחושבים היום, אם הצבא הולך על קיבתו, אצל עם ישראל זה בדיוק להפך. כשלא אוכלים, נוצחים יותר. ולכן, אמר שאול, כמה שהאוכלים כאן להירחם, לכן, אף אחד לא יתאם כלום. נשביע אותם. יונתן לא היה באותו מעמד. יונתן זה הבן של שאול. הוא היה רעב, צמא.
הגיעו ביער, והנה יערת דבש. מה זה יערת דבש? יש שם כברת, והכברת נוזל מהכברת דבש. לקח במטה, במקד שלו, הדביק את זה בדבש, וטעם, תראו, אורו עיניי. אמרו לו, אבל אבא שלך אמר שאסור לאכול. הוא אמר, לא יפה מה שעשה אבא שלי את הדבר הזה. אנשים צמאים רעבים הולכים להילחם, אבל שאול השביע אותם שעשו, הוא עבר לשבועה. ומי שאוכל, בן מוות הוא. אחרי זה בא, אמרו לו שיונתן אכל. אמר להם, צריך להרוג אותו. ויפדו העם את יונתן. ויפדו אותו, ואמרו לו, לא, זה נעשה תשועה גדולה על ידו, ואנחנו לא ידע, והם מצאו כל מיני פטנטים. משמע מכאן, שמותר לאכול דבש. זה דבש של דבורים. פורש, מותר לאכול. איך יהיה מותר? אמרתי מקודם, חלב של בהמת מאה, אסורה באכילה. איך כאן יהיה מותר? היוצא מן הטמא טמא, היוצא מן הטהור טהור, איך זה מותר לאכול מן הדבש הזה? וזה מפורש כתוב בפסוק שמותר לאכול את הדבש הזה. אז איך זה יכול להיות? התשובה היא, רבותינו אמרו, מה שהיוצא מן הטמא טמא, שזה יוצא מתעכל על ידי הבהמה. הבהמה אוכלת, ותוצאה מזה מוציאה את, מהגוף שלה את כל המיצים וכדומה ששייכים לה, זה נקרא יוצא מן הטמא טמא. לא כן הדבש, הדבורה שהולכת, הקדוש ברוך הוא ברא בעולמו, פעילה הבריאה, זה פעילה הבריאה, מבשרי אחרי זה אלוה. שאנשים טומטמים, טיפשים, לא רק טיפשים, שכל שלהם, שכל של בהמות. אומרים שהעולם הזה, לא הקדוש ברוך הוא חס ושלום ברא אותו, אלא זה נעשה על ידי פיצוץ, בראש שלהם היה פיצוץ רציני. זה נקרא המפץ הגדול. וכתוצאה מזה, מהמפץ הזה, נוצרו כל מיני חיידקים, והם אחר כך התרבו, ומהם הם גדלו, ונהיו בהמות, נהיו חיות, והם נוצרו אלה, הכלבים האלה, משם נוצרו המשוגעים האלה. המשוגעים האלה, אנחנו אומרים, פרופסורים, יש לו קרחת גדולה על הראש, סימן שהוא יודע, יודע הרבה. אבל זה חמור חמורתיים. זה כל הפלאי הבריאה. כשאדם מסתכל ורואה איך שום דבר לא השתנה, אנחנו מברכים לקראת בקעת הלבנה, שלא שינו את תפקידם. 6,783 שנים, היה שמש זורחת, הירח זה שעון הכי, הכי אדיר שיש בעולם. יש בו את החלקי האלפית של השנייה הוא יודע לעשות. כל זה, זה סתם נהיה מאליו. נהיה מאליו. האדם עצמו נעלם מאליו. זה המוח האנושי וכל הדברים האלה, לא, זה היה התפתחות, זה היה מהקוף, מהקוף, מזה. אבא שלהם היה קוף, אמא שלהם הייתה קופה, שזה יצא העגל הזה. אבל זה לא ראיה, באמת. מה זה? מתי שהבהמה הזה יהפך לבהמה והקוף יהיה קוף. זה, מה אתה אומר? לא, אסור היה להגיד את זה כאן, בבית המדרש. רק אני בא רק להגיד את ההפך. כשאדם מסתכל על גוף האדם, אדם מסתכל על בהמות וחיות, אדם מסתכל על יצורים הקטנים ביותר, אתם יודעים מה זה הדבר הזה? דבר כזה קטן, דבורה, משהו קטן, מביא לך דבש, מביא לך דברים, פרה, אוכלת חציר, אוכלת כל מיני דברים, והחלב, כזה טעים, כזה, איך זה יכול להיות דבר כזה? איך יכול להיות במציאות כזו? אדם הולך ורואה בן אדם, אדם שחי, אתם יודעים איך הוא נראה בבטן אמו? מקופל כמו איזה, כמו, אין שם סנטימטר חלל. יוצא לאוויר העולם, אתה אומר, איך זה יכול להיות דבר כזה היה בתוך הבטן הזה? איך זה יכול להיות המציאות הזו? אלה המשוגעים, המטומטמים, או לא, זה היה מפצע, מפץ, מצץ, אני יודע, שטויות. אני לא רוצה לדבר על זה, רק השאלה הקשה יותר, לפני המפץ מה היה, מאיפה נהיה המפץ? לפי שיטתם, מאיפה נהיה המפץ? הם אומרים, לא, זה היה איזה שמש התפוצץ וכדומה, ומי ברא את הדבר, ומה זה? טוב, איזה נעצרים, החמורים האלה. טוב. בקיצור, מה שרציתי בעיקר, שאנחנו מסתכלים, אדם שותה דבר, שותה חלב, זה מה אוכלת תבן, יוצא חלב. איך יכול להיות דבר כזה? אדם לוקח דבש, מדבורה. וכל זה פלאי הבריאה. זה לא צריך להגיע לזה, מבשרי אחרי זה אלוה, המוח האנושי. איך פתאום אדם אוכל, שותה, מדבר, אוכל, איך יכול להיות דבר כזה? איך זה, מאיפה זה בא? איך יכול להיות? מגולם, מאפר, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם מן האפר.
לקח והכל, מישהו יודע מה זה אוטונומיה שפותחים מגוף האדם? מדהים, מדהים, מדהים ביותר. ואלה שעוסקים בזה, הוא אומר, לא, זה הכל פיצוץ וכדומה, היה להם בראש פיצוץ, וזה מה שנהיה להם בראש. אבל למעשה, לכן שאדם אוכל דבר שמברך שהכל נהיה בדברו. אנחנו מאמינים, ביניהם מאמינים, הכל נהיה בדברו של הקדוש ברוך הוא. ודבר השם שמיים נעשו, בוח פיו כל צבעם. זה הקדוש ברוך הוא אמר, ויהי אור נהיה אור, כל מערכת השמש. הוא אומר, ויהי רקיע, נהיה רקיע. הוא אומר, מה שהקדוש ברוך הוא בדיבור פה, בדיבור לא פה, בדיבור, בדבר השם שמיים נעשו. וזה נתן לאדם את הכוח הזה. לכן, אדם אסור לו לאכול דבר שהוא טמא. היוצא מן הטמא, טמא. מבשרם לא תאכלו, את זה לא תאכלו, מבשרם לא תאכלו. אז הוא אומר, כל מה שבתוכם יהיה אסור. אבל הדבורה זה דבר יחיד. למה? בגלל שהדבורה היא לא מייצרת מעצמה. היא מכונה, מכונה ששואבת. הולכת על פרחים, הפרחים האלה מותרים באכילה, אין בהם שום בעיה. גם של שביעית וגם של שמיטה וגם של לא שאחורנה וכדומה. גם אם נאמר שכן, אבל זה מתעכל. בתוך זה היא מייצרת את הדבש. מוצא את הצוף והם לוחצת ועושה. נכון שיש הרבה רוצים לומר שיש מיצים מיוחדים שהיא מפרישה וזה מייצר את הצורה שלו. זה לא נותן טעם בגופו של הדבר, זה רק עושה פעולה כדי לייצר אותו, אבל אין בו שום דבר שהוא טמא. ולכן מטעם זה מותר לאכול דבש. לטמא דבש מותר, אבל לא כן חלב של בהמה טמאה, היוצא מן הטמא טמא. לכן אסור לאכול לשתות חלב של בהמה טמאה. יש אנשים שהרופא אומר שצריך לאכול לקחת חלב אתון. יש להם למשל אסמה וכדומה, יש אומרים שזו רופאה טובה שישתה חלב של אתון. אתון זה אשתו של החמור, של האתון, בלעם. אז הלכה הורה, יוצא מן הטמא טמא, אסור לאכול את זה, זה לאו, אסור לשתות מזה. איך מותר לשתות או אסור? מרן כותב שאסור אפילו להתרפות מבעלי חיים, מדברים אסורים. כשיש דבר אסור מדאורייתא, אז אסור לאכול אותו גם מתי שיש צער. רק בפיקוח נפש, מותר לחלל שבת, פיקוח נפש. אבל אם אין פיקוח נפש, אסור לאדם לאכול דברים טמאים גם אם הוא לא מרגיש טוב. רק אם חולה, חולה אנוש. אם הרופאים באים ואומרים שהוא חייב לאכול דבר טמא, ואם לא הוא ימות, על פי דעת הרופאים, כך אומרים, אז הם אלה מותר. למה? אין דבר שעומד בפני פיקוח נפש. כל הדברים, אפילו חילול שבת והכון. אבל שאין פיקוח נפש, יש לו מחושים, יש לו כאבים. לא מותר לו לאכול דברים אסורים. אז מאיפה אדם יודע כל התרופות שנותנים להם וכדומה, מי אמר שזה כשר? אולי יש בכל מיני תערובות. אותו דבר גם לגבי החלב הזה. אומרים לו שהתרופה שלו לאכול, לשתות חלב של, של אתון, או חלב של, של לביאה, של גמל. לא יודע אם זה יש פה תרופות, אולי. כן, טוב. אז השאלה אם מותר לאכול את זה או אסור. לך הורה, אסור. אבל כשיש פיקוח נפש, אין דבר שעומד בפני פיקוח נפש. ולכן יש מקום להתיר. אבל רק כשיש פיקוח נפש, הרופא אומר שצריך לאכול את הדבר הזה. אבל כדאי לפגום אותו. כל דבר שהוא פגום, כל דבר שאין בו טעם מתוק, אפילו יוצא מן הטמא, זה לא אסור מדאורייתא. למה? דבר שהוא פגום, יש שאומרים נתן טעם לפגם דאורייתא, אומרים דרבנן, מעשה זה איסור דרבנן. לכן מכיוון שזה איסור ופוגם אותו, עושים בו דבר מר. לכן רוב הכדורים שאוכלים, כל הדברים שיש להם טעם מר, לא צריך לזה הכשר. דבר שהוא מר, עושים בזה עם כל מיני דברים של מר, מה אכפת? נגיד שזה מדברים אסורים וכן דברים, אבל דבר שהוא מר, מר לא אין בזה איסור. לכן מותר לאכול את זה, מותר כל שכן שבולעים אותו, לא דרך אכילה. לכן יש מקום להקל בדבר הזה. אבל דבר ששותים אותו, כגון שיש לך מין כל מיני תמציות למיניהם, והם מתוקים, יש בהם טעם מתוק. יהיה אסור לאכול את זה, אין בזה הכשר. אבל אם אדם לוקח פחות משיעור, עכשיו צריך, יש לו מחושים, יש לו כאבים, זה לא פיקוח נפש, אבל נותנים לו מין תרופה, שהתרופה הזו מתוקה. הוא לא ידע, תראה את המותר, אסור, אם לוקח את זה ולוקח פחות מכשיעור. פחות משיעור, שיעור זה רביעית. לוקח פחות מעט מאוד ושותה את זה. חצי שיעור, נכון חצי שיעור עשו מן התורה, אבל כאן יש לך צירוף. חצי שיעור עשו מן התורה, שום רק באיסור, בחצי שיעור זה מותר מדאורייתא, רק מדרבנן זה אסור. מחלוקת בגדולה, מרן כותב
שחצי שיעור עשו מן התורה. זה לא דומה ללכות שבת. אבל לא כן, אבל לכן, שאתה עושה גם שיהיה פגום וגם חצי שיעור, צירוף שני הדברים האלה יחד, ודאי שיש להקל גם כשאין פיקוח נפש. כשיש פיקוח נפש, מותר הכל. אין לנו שום חשש בדברים האלה, ולכן יש מקום להתיר. לכן, אם יש כל מיני תרופות, שהתרופות האלה מתוקות, צריך לשאול האם התרופה הזו מותרת, האם זה דבר שהוא קשר, דבר לא קשר, עשו מתמציאות, עשו מדברים מנחי, כל הדברים האלה יש מקום לאסור. ולכן, כשיש לך תערובת וכדומה, יש מקום להתיר את זה בתערובת, וגם על ידי שיש בזה טעם שהוא פגום. מה זה? לגבי פסח זה אסור, לגבי פסח זה אפילו משהו אסור התורה. רגע, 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 רגע. אפילו משהו אסור מן התורה. ולכן, אם אדם צריך דבר שהוא פגום, תרופות וכדומה, דעת מרן נותן טעם לפגם מותר בפסח. ולכן, כמה זה נותן טעם לפגם, פגום, כדורים וכדומים, וכדומה, לא צריך הכשר. למה? גם אם תמצא לומר שיש בזה דבר שהוא אסור, נותן טעם לפגם מותר. יש איזה מחלוקת שרוצים לומר שנותן טעם לפגם אסור בפסח, אבל זה שזה שלוש מחלוקות. יש אומרים שזה דאורייתא ויש אומרים דרבנן. דעת מרן נותן טעם לפגם מותר. מרן כותב שלוקחים תריאקה. תריאקה זה לוקחים מין תרופה שעושים אותה מבשר של נחש. תוספת כל מיני מאחד שהתאפש, והאיפוש הזה מרפא. התריאקה הזה כותב מרן שצריך להיזהר, צריך, מותר להשאיר אותו בבית, אבל אסור לאכול אותו. אלא אם כן יש חולה וכדומה. זה, התריאק הזה יכול להיות שזה ראוי, זה ראוי גם לאכילה על ידי תוספות. אבל אם זה לא היה ראוי לאכילה, דעת מרן להקטיר. כמו שאמרתי, נותן טעם לפגם, יהיה מותר. לכן כדורים וכדומה, מותר מצד הדין, אבל טוב, טוב אם יש כשר, למה להכניס לעצמו דבר שהוא אסור? זה שסוף סוף חמץ ופסח זה קראת, ועשרה עליו התורה בא לראו, בא למצא. לכן דברים כאלה, למה להשאיר, למה לשם? זה אותם מכל האיסורים שבתורה. אבל לא כן בשאר, באיסורים שלה וכדומה. כשיש לו צורך גדול, חולה וכדומה, וזה נותן טעם לפגם מותר. אבל אם זה לא נותן טעם לפגם, חולה שיש בו סכנה מותר לו, חולה שאין בו סכנה יהיה אסור. לכן, אם אומרים לשתות חלב של אתון, או לקחת ממש מהפה של מהדת של האתון לאכול, לשתות, אם יש בו סכנה מותר, אבל אם אין בו סכנה, זה חלב של אתון. זה אסור, יוצא מן הטמא טמא, אסור מדאורייתא. לכן, יש מקום לאסור, אלא אם כן אוכל פחות מקשור ויפגום אותו. לכן נקים את זה בתוך הכוס, שים עליו דבר פגום, שים עליו, ובמילא יש מקום להתיר את הדבר הזה, עליו אחי יש מקום לאסור. כל מה שדיברנו, כל מה שדיברנו, זה היוצא מן הטמא טמא, זה דווקא בדבר שהוא אסור באכילה. השאלה נשאלת, מה הדין חלב שיוצא מהאישה? האם מותר לאדם גדול לשתות מהחלב הזה או אסור? הגמרא במסכת כתובות אומרת, יונק תינוק והולך עד ארבע וחמש שנים. ארבע לבריא, חמש שנים לחולה. עד ארבע וחמש שנים. מכאן ואילך כיונק מן השרץ. דיינו, שאסור לאדם לשתות חלב של אישה. למה אסור לשתות חלב של אישה? הדבר הזה נחלקו, למעשה זה לא יהיה אסור. יש דין, מה הדין אם אדם אוכל בשר של אדם? האם בשר של אדם מותר באכילה או אסור באכילה? חורה, אדם מהו? נקרא מעלה גרה, מהו נקרא? הרי כתוב את זה, תאכלו ולא תאכלו. אדם צריך לאכול חסר חתיכת בשר. אל תביאו ראיות, מה שכתוב, בשר זרועותיהם יאכלו וכדומה, מה שהיה בזמן החורבן. שם זה היה פיקוח נפש, אין ברירה, מותר, מותר לעשות הכל. אבל כשיש, מותר לאדם או אסור. מרן, הרמ"א כותב כאן, בשר אדם אסור באכילה, חיה מדאורייתא. למה בשר אדם אסור באכילה? נחלקו בזה, איפה כתוב בתורה שאסור באכילה? הרמב״ם כותב שאסור באכילה לא לאו, אלא עשה. כתוב, ואלה תאכלו מהם, אלה ולא אחר. והצמא, לאו הבא מכלל עשה, עשה. זה דעתו של הרמב״ם. אבל דעת הרמב״ם כמעט יחידה בהלכה הזו. הרשב"א, הר"ן, הרמב״ן סובר שאין בזה איסור דאורייתא, אבל איסור דרבנן מאיכא.
הרוב הראשונים סוברים שגם איסור דרבנן אין כאן. זה לא בהמה, זה לא דבר שאוכלים אותה, זה לא במה שאומרת התורה, את זה תאכלו ואת זה לא תאכלו, זה בבהמות וחיות, אבל לא באדם. אדם הוא לא חיה, אדם הוא יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. גם יש בזה היגיון אחר, שהבהמות והחיות הם לא נבראו מאפר, כי אפר אתה ואל אפר תשוב. החיות והבהמות זה נבראו ממה שהקדוש ברוך הוא ברא אותה. אבל לא כן, האדם יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, ויקח, לקח אפר, ויצר השם אפר מן האדמה, ויפח באפם נשמת חיים ואדם לנפש חיה. לכן האדם זה אפר. לכן זה, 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 זה לא נקרא שהוא בא מבעל חי. לכן זה לא בעל חי. ולכן מצד זה, רוב הראשונים דעתם, שמצד הדין מותר, אבל זה לא כדאי לעשות כן. דווקא מינה, שאנשים תמיד אוהבים לכסוס את הציפורניים שלהם, כל הזמן הפה שלהם, הידיים שלהם בתוך הפה, ויש לפעמים כמין חתכות ממולי אור, ממולי בשר וכדומה, והוא לוקח את זה, לועס את זה, ולפעמים בולע את זה. חאורה, תלוי במחלוקת הזו, אם זה איסור דאורייתא, איסור דרבנן, אבל זה לא דבר נכון לעשות כן. מבין, תאמר, דת הרמב"ם, אמרתי, זה איסור דאורייתא, ודת רוב הראשונים, זה איסור מדרבנן, לא איסור דאורייתא. ולכן, אין כאן בעיה. אבל לכתחילה בוודאי יהיה אסור. יש שאלה בפוסקים, שאלה כזו. אנשים מחפשים סגולות. ויש סגולות שאנשים עושים למעלה מגדר השכל וממציאים סגולות. מה הם? אישה שלא עלינו, הקדוש ברוך הוא לא חנן אותה בנים, ואין לה ילדים. כמה שנים? לא אין לה ילדים. ובסוף מתפללת, שום דבר לא עוזר, כביכול. יש היום, היה ברית. של יהודי אחד, של לפני, של 33 שנים אין להם ילדים, והיום, ולפני שבוע נולד להם בן, והיום עשו ברית, בית מדרש סקוור, בשכונה שלנו. ברית, היו שם אולי למעלה מאלף איש, יותר מאלף איש לברית הזה. מה זה? 34 שנה. נו. אז דם לא צריך להתייאש, אבל יש, שאומרים להם כל מיני סגולות, תופסים את האישה במצוקה, מה אחד הסגולות שאומרים? אומרים, תראה, אתה רוצה שיהיה לך בן זכר? אתה שמלאים את התינוק, איך שמלאים את התינוק? יש את העורלה, תקחי את זה ותאכלי את זה, תבלעי את זה. את העורלה של התינוק, אדם עם הכל. האם מותר לעשות את זה או אסור לעשות את זה? אומרים, תיקח את זה, יש מועלים שהם רוצים להרוויח כסף, אומרים להם, בואו, שמים את זה בתוך... בקבוק, מוכרים את זה. אסור ליהנות מבין, מה אתה נהנה? מוכר גם? אין לך מה לעשות? מה אתה מוכר? תמכור במשקל? מה זה? לך הורה, יהיה אסור לאכילה. מלא אם יהיה אסור באכילה, זה איך מותר לך? דעת הרמב״ם, בשר, אלא מה? אומרים, זה אור, זה לא בשר. אור של אדם, מי אמר שזה בשר? ולכן יש מקום להקל בדבר. אבל, דבר ראשון, זה דבר שהוא מאוס. דבר שני, תלוי מחלוקת הפוסקים, לא איסור דאורייתא, איסור דרבנן. אפילו אם נאמר שמותר בשר האדם. אבל ככה, דבר שני, סגולה. בסגולה מותר לעשות איסורים, להכניס את עצמך לתוך דברים מגעילים, לאכול. אם זה היה תרופה, תרופה גמורה, בדוקה או מנוסה, מילא. אבל זה לא בדוק ולא מסוי, זה שיחת נשים. מי אמר שמותר לעשות דבר כזה? ולכן, כמה שהדבר הזה, דבר שאין בו שום היגיון, וגם לא הוכיח את עצמו, ומעלה חזרנו לכלל שאסור לאדם לעשות את זה, לכן אסור לתת את זה. רוב המוהלים ישר לוקחים סיימים את זה באפר, סוגרים את זה, שלא יבוא מישהו יחטוף את זה. אבל יש אנשים טיפשים, הולכים ומחלקים את זה ונותנים את זה. זה חאורה, תלוי במחלוקת, האם בשר האדם מותר באכילה או אסור באכילה, וגם תמצאו לומר, אם מותר באכילה, אם אין בזה משום מאוס וכדומה, וככה כמו שהוא לאכול את זה, זה לא הדבר נכון, מגעיל. דבר יותר חמור מזה, העורלה זה הדבר הטמא שבאדם. לכן, הדרך הנכונה ביותר שעושים מהעולה, לאחר שמלים, תומנים אותו באפר. אפר, אתה ולאפר תשום. זה כמו מת, כמו דבר שדבר מת. יש בו טומאה, שהתורה צוותה אותנו לחתוך את העולה. העולה הזה זה הטומאה, זה השור של הטומאה שנמצא בגופו של אדם. שמוציאים את זה, זורקים אותו, חלק של, של הסתרה האחרה. איך אדם מסוגל לאכול דבר כזה? לאכול את כל הטומאה ואת כל הדברים האלה, לחשוב שיהיה לו בן על ידי זה? זה בכלל לא הוכיח את עצמו ואין בזה שום דבר. אם זה היה סגולה, גם כל הסגולות כולם, משום שאולי יש בזה איסור לא תנחשו ולא תעוננו. זה ניחוש וזה, מה אתה לוקח סגולות? סגולות שכתובים בפוסקים, סגולות שכתובים בגדולי ישראל, מילא.
אבל סגולות שממציאים, כל מיני סגולות, תראו בספר הסגולות, תיקח את זה ותיקח את זה ותקח שן של שועל ותיקח שן של זה, שן של שועל, דרך אגב זה כתוב את זה בגמרא, אבל שאר הדברים, אין את זה, מאיפה ממציאים את זה? כל מיני שטויות, כל מיני אבלים. איך ממציאים באמת? מה? כל אחד באמת ממציא, אתה יודע, אתה יודע, אתה יודע, אתה יודע שיש, אתה יודע שהיום, שאלת, אני אענה לך. היום יש אנשים ממציאים כל מיני מכונות למיניהם. איך הם ממציאים? שמה הם ממציאים? להרוויח כסף. מוכרים את זה, את הסגולה, את ההמצאה, מרוויחים הרבה כסף. בשביל זה, כל ההמצאות שעשו, כל אחד ימציא איזה המצאה, זה ימציא המצאה, וזה ימציא המצאה, יצא הגולם הזה, ואז יצא. אז זה... נו, נו, נו. וזה לעשות כסף. יש אדם שימציא המצאה לעשות כסף יותר קל. מהסגולות האלה, אתה לא רואה אתם, אתה לא יכול להעניש אותו, אתה לא יכול להוכיח, לא יכול להגיד כלום. לא הצליח, בוודאי, אתה צריך לקחת 10 פעמים, ואחרי זה לא הצליח. כן, אתה בגלל שזה ככה, בגלל שזה ככה, לא לקחתי את זה בזמן, בשעה הזו, בזה, ממציא לך כל מיני שטויות. לכן, זה אבלים. הדרך הנכונה ביותר, זה גם חוסר אמונה בקדוש ברוך הוא. אנחנו יודעים מי כאשם אלוהינו בכל קוראינו אליו. אדם שאין לו ילדים, התפלל. וישפוך נפשי אל השם. תראו חנה כמה התפללה. למה היא לא אכלה אורלה? למה רחל? תראו מה זה, כמה התפללה. כמה ביקשה, תראו מה זה, מה שהיה, בצער כזה גדול. בסוף, הקדוש ברוך הוא שומע תפילה. מה זה הדבר הזה שעושים כל מיני סגולות של לעשות את השטויות האלה? להפך, צריך אדם להתפלל לקדוש ברוך הוא, קווה אל השם, חזק באמת סיבך וקווה אל השם. למי שאין לו ילדים, שאחד אומר, שיתפלל, יבקש, יבקש מהקדוש ברוך הוא, תן להתמיד בלימוד תורה, זכות הלימוד תורה תגן בעדו. ברוך השם, הרבה נפקדו. היה תלמיד חכם גדול, ש-20 שנה לו ילדים, ולפני שנה נולד לו בן, עשה שם גם כן, באו לשם, אלפים היו בברית הזה. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא שומע תפילה. הקדוש ברוך הוא שומע נעקה של אנשים שזקוקים. אסור להתייאש לעולם, אין דבר כזה. אבל לעשות את הסגולות המגעילות האלה, לעשות את הדבר הזה, לאכול כל מיני שטויות, כל מיני אבלים, למרות שיש צד להקל מבחינה הלכתית, כמו שאמרתי, אבל זה דבר מאוס, מותר לאדם לאכול דבר מאוס, כל שכן לשתות. דבר יוצא את מרגליים, לשתות את זה וכדומה. זה לא דבר נכון לעשות, זה הסגולות האלה, הן סגולות שממציאים מהאנשים, וכדי להמציא, מה אכפת? אם הצליח, הצליח, לא הצליח, לא הצליח, בונה את זה בכל מיני אבלים, בכל מיני שטויות. תתחקו מכל הסגולות, אנחנו עם סגולה אחת, לא סגולות. אנחנו עם סגולה, ויתם לי סגולה מכל העמים, אל תעשו לי סגולות אחרות. יש סגולה אחת. הסגולה אחת ויחידה, זאת התורה ששם משה לפני בני ישראל. לימוד התורה, לימוד החזקת התורה, זה שייתן לאדם, הוא רואה בנים לבניך. ואם אדם לא זכה, הקדוש ברוך הוא לא זכה אותו בבן, אז מה, בשביל זה כבר צריך להתייאש? מי יודע מה היה לו בגלגול שעבר? מי יודע מה היה איתו? מי יודע למה קרה לו את זה? הרבה צדיקים לא היו להם בנים, הרבה צדיקים. יש היום חוברות שנקראים זרע שמשון. זה אחד מגדולי ישראל המפורסמים, והוא לא היה לו ילדים, לא היה לו כלום, הוא חיבר חיבור, קוראים לו זרע שמשון. בפלפולי וכדומה, ואומרים שסגולה גדולה למי שאין לו ילדים, להדפיס כך ויפתח בספר, שיהיה לו ילדים. אז הנה, סגולה נפלאה, שם יש עוד כמה גדולי ישראל, גם בדורנו, שלא יהיו להם ילדים. נו, אז התייאשו, המשיכו ללמוד תורה, מה ההבדל? זו התורה, היא ממשיכה, יתן ילדים, במקום ילדים, אין לו תלמידים, ילמד תלמידים, ירביץ תורה בישראל. אבל למה ללכת לשטויות כאלה, לאכול כל מיני סגולות, כל מיני דברים שמגעילים, דברים שהם לא עולה על הדעת, ממציאים אותם האנשים שיודעים שאנשים במצוקה ומנצלים את זה בצורה לא נכונה. לכן לא כדאי לעשות כל הדברים האלה, כמו שאמרתי, הדברים האלה צריך להתרחק מהם ולא להתקרב אליהם כלל ועיקר. נחזור לענייננו לגבי בשר אדם. אמרתי, בשר אדם, נחלקו בזה הפוסקים, מרן לא כתב כלום לגבי בשר אדם. משמעו דברי מרן, שמעיקר הדין, זה מותר, אם זה היה אסור, למה מרן לא כתב, לא מלבי דברי הרמב״ם. הרמ"א כותב, הרמ"א כאן כותב, שבשר אדם אסור באכילה. חייב עליו איסור דאורייתא. זה הרמ"א כותב, הרבה יקשו עליו, מה אתה הבאת את הרמב״ם, מה עם שאר הפוסקים, כל הפוסקים, רוב הפוסקים חולקים על הרמב״ם בדבר הזה. איך אתה אומר שאסור לאכול בזה? ולכן, אין קושה מהענקה. אישה שמניקה את התינוק, הרי אם נאמר אסור לאכול בשר אדם, היוצא מן התמה, תמה. איך מותר לשתות חלב? איך התינוק הזה שותה מהחלב? איך מותר להאכיל תינוק? מותר להאכיל אותו דבר שהוא אסור? אסור לתת, אפילו בן יומו, אסור להאכיל אדם. מרן כותב בשולחן ערוך, לא תאכילום, לא תאכילום.
שאסור לאדם להכיל, נספה לו בידיים, להכיל מאכל של איסור לקטן. רואים ילד קטן, אומרים לו, כך, יש נבלות טובות, כך תאכל. אסור להכיל אותו. זה עובר על איסור דאורייתא, לא תאכילום, לא תאכילום. אלא מה? קטן, אוכל נבלות, אין בדין מצווים להפרישו. אם מצד עצמו לוקח דברים ואוכל, אין מצווים להפרישו. אביו מצווה להפריש אותו, כך כותב מרן סימן שמימי, ולכן אביו מצווה להפרישו, אביו מצווה מדין חינוך, צריך להזהיר אותו. אבל, אבל, אבל הוא אוכל לבד, אתה רואה אותו לוקח, אוכל כל מיני נבלות וטרפות, נמצא באיזה מקום, בא איזה אדם לא שומע תורה ומצוות, אומר לו, הנה, אתה אכלת פעם חזיר? אומר לו, לא, מקח, תטעם, תראה איזה טעם טעים. אני רואה שהוא אוכל, אני לא מצווה להגיד לו, לצעוק עליו אחד אומר, לצעוק על הגדול הזה צריך לצעוק ולעשות. נכון שטוב, אם אתה רואה ילד שלא עושה, לא הולך בדרכי התורה, זה מצווה גם כן לחנך אותו, אבל צריך להיזהר מאוד, לא לפגוע בו, לדעת שאתה מחנך אותו. אבל אביו מצווה עליו. זה אביו של המדין חינוך. לכן, אבל כל שכן שאסור לתת לו בידיים. עכשיו לך הורה, אתה לוקחים את התינוק, ואישה מניקה אותו. אם נאמר שאסור לאכול בבשר אדם, אז אתה יוצא מן הטמא, טמא, איך מותר לשתות חלב? גם כן חלק מההוכחה שבשר אדם הוא לא נאסר. אדם לא נאסר באכילה. ולכן, מותר להניק, מותר. אז תשאל, אז למה דווקא עד 4-5 שנים? למה אחרי זה אסרו אבותינו? אתה מותר, מה יש בזה? אם אתה אומר מותר, מותר. אלא אדם יגיד, נו, אדם יגיד שאם בדרך כלל אנשים לא אוכלים בני אדם, אז הוא כל בעיני אנשים שהאדם אסור באכילה, אז אתה רואה שאת החלב מותר, יגיד גם בהמה טמאה, החלב שלה יהיה מותר, אם מותר של האישה, מותר גם של הבהמה טמאה. לכן גזרו אבותינו שאסור לאדם גדול לינוק מאישה. רק 4-5 שנים, יותר מ-4-5 שנים, כיונק מן השרץ. אבל, אם זה לא נמצא, לא לוקח את זה מדדי האישה, אלא בבקבוק, יש שם חלב של אישה, מותר בשתייה, אין בזה בעיה. גם לאדם גדול מותר לו לשתות. למה? זה לא דבר שתמה. זה לא דבר שהוא יוצא מן התמה-תמה. כל שכן אם ישפח לתוך מאכל וכדומה, זה מותר. מותר, אין בזה שום בעיה. מדוע? חלב הזה בא מאישה טהורה, אישה כשרה. לכן אדרבה, זה דבר נפלא. אבל מכאן נלמד דבר אחר. לכן מותר. שאלה, מה הדין חלב של גויה? מותר לשתות? נו, רבותיי, תריד אותי. מה הדין להעניק מגויה? אדם רוצה להינק מגויה. מותר להינוק מגויה? קטן, להעניק את זה. כתוב בפוסקים שצריך להיזהר מאוד. נכון שמצד הדין מותר. למה שבן מותר בשר אדם, בן של יהודי, בן של גוי. ממילא גם החלב מותר. תגיד איך מותר את החלב? הרי האישה הזו אכלה מאכלות אסורות, אבל מאכלות האסורות האלה כבר נפגמו. מאכל נעשה משהו אחר. כתוצאה מזה נכנס תוך המעיים וכל המיצים וכל הזה, זה כבר נפגם. ממילא אדם נאכה ונעשה חלב. זה נעשה מאדם. האדם הזה נעשה חלב, זה לא נקרא יוצא מן הטמא טמא, וכל שכן שהאישה היא לא גם גויה, היא טמאה מחמת דברים אחרים, אבל לא מחמת גוף האישה. לכן לכאורה מותר, לכן גם חלב של בהמת, של אישה, שהאישה גויה, בעיקר הדין מותר. אבל כתבו הפוסקים שצריך להיזהר מאוד שאישה מגויה לא תניק, למשל אישה למשל, קשה לה להניק, היא לא יודעת להניק או קשה לה, אז מה היא תעשה? נותנת למינקת. המינקת הזו, אלא יש לה איזה משרתת גויה, הוא יודע, תניקיה, יש לה גם תינוק, תניקיה. הוא אומר, זה מביא, מגדל את הילד הזה, שני דברים, זה כותב אותו הרמה. מביא לו טומאה וגם מידות מגונות. דבר לא טוב. למה? החלב של גויה, זה בא מגוף טמא. כל המידות ומה שאוכל שקצים, רמסים וכל הזבל הזה, מעבירה את זה אחר כך. נכון שאין בזה מכיוון שהשתנה מהותו, אבל כל התכונות השליליות מקבלים משם. לכן כתוב, אישה שכועסת לא תנק את בינה. למה? הוא יהיה כעסן באותו רגע שהיא כועסת, החלב הזה נאכל כזה ונהפך להיות חלב לא טוב. כל שכן עם הגויה הזו מאכילה. יש כאן או שזה מביא לו מידות מגונות, או שזה מביא לו מטמטם את הלב. לפי זה אין הפקה מינה, אם זה מיני מטמטם את הלב, מה הדין משרתת שנמצאת בבית של יהודי. והיא אוכלת מאכלות קשרים,
מה שאוכלים בבית הזה, מביאים, מביאים גויים שמביאים אותם כאן, לא יודע מאיפה, מכל מיני מקומות מהעולם, והם נותנים להם כאן, הוא אומר, תשמע, אנחנו לא רוצים להסתבך עם נושא של כשרויות וכדומה, תתאמין לנו את הדברים, את נמצאת כאן איתנו, את אוכלת משלנו, לא אוכלת שום דבר ולא מכניסה ולא אוכלת שום דבר, רוצים שהבת שלנו יהיה קדוש. והיא אוכלת, מהדרין למהדרין, מביאים לה בשר, בשר שחלק על יבד המרן הבית יוסף, בלי שום סרחות, נותנים לה כל הדברים, רוצה שהאישה הזו גדלה, אין לה, גדלה בדבר טהור. אני אומר לה לך אורה, אם זה מטמטם את הלב, מטמטם זה רק מי שאוכל דברים טמאים, לא תטמאו בהם ונטמאתם בהם, דרשו רבותינו תקרא ונטמאתם ונטמטם בהם. אבל כאן היא לא, מה, היא אוכלת כשר הכל, כשר למהדרין למהדרין. חורה, לפי הטעם הזה, זה בסדר. אבל הגויים, הגויים הם עם אכזר. כך הם נולדו. היהודים זה עם זך. גדלו, נולדו מאברהם, יצחק ויעקב. לא רק אברהם, יצחק ויעקב. אברהם היה לו נולד מטרח. אז היה בירור. שהלך ישמעאל לקח את החלק הרע, ויצחק לקח את החלק שהוא קצת טוב. אבל עדיין יצחק היה לו דבר רע. לכן היה צריך להיות שיוולדו לו שני ילדים, אחד זה עשיו, לקח את כל הרע, נשאר יעקב שהוא זך. יעקב היה שלמות, רק זך ונקי. 12 שבטי היה עדות לישראל להודות לשם השם. עדות לישראל, שעם ישראל קדושים וטהורים. לכן, עם ישראל הוא טהור מפני עד עצמם, לא כן הגויים. אחלה שקצים ומצאים את הגמרא, את הגויים, שאחלה שקצים ומצאים חביל גופיו. הגוף שלהם לא טוב, אבל גם אם תמצא לומר שאין בעיה של בגוף, כגון שאכלו דברים קשרים, המידות המגונות שיש לגויים נשאר בהם. לכן אמרו אבותינו, קשים גרים לישראל כספחת. מה זה קשים לישראל כספחת? להפך, צריך גרים, ואהבתם את הגר, כמה התורה דיברה על הגרים. נכון, גרים שמתגיירים, אשריהם ואשר חלקם, אסור לקנות אותם, אבל הם מכניסים בתוכנו עם זר. נכון, מותר, אבל הם בשבילנו כמו ספחת, כמו דבר שנספח. לכן גרים, לא, אנחנו לא צריכים כל כך רוצים שיהיו גרים בישראל. כמה שאפשר, דוחים אותם. אם הגר בא מחמת קדושתו, ובא ורוצה להתקדש מצד עצמו, אז בטח יש לו צוצות של קדושה. ומי יודע מה היה. אבל בפועל, זה כספחת, מדוע? מביאים לנו עם כל מיני מידות המגונות, עם כל מיני דברים. נכון שלא כולם כאלה, לפעמים הם נפחים להיות צדיקים וחסידים. יש סיבה אחת גם. בדיוק הפוך, שאדם הולך ויבוא לעולם הבא, עושה עבירות וכדומה, יגיד לו, תראה, הגויים שהם פטורים מהעבירות, פטורים, מותרים לעשות כל העבירות, הם באו והתגיירו אצל עם ישראל, אתה יהודי שנולדת, אתה נפחת כגוי, שישמעו אלה חברי הכנסת הפושעים והרשעים שאוכלים שם נבלות וטרפות, ותראו מה הם רצו להכשיד כל, מכשילים את כל עם ישראל, הם בושה וחרפה, באומות העולם לא מאמינים לדברים האלה. כאן בארץ ישראל יהודים אוכלים דברים שאסורים, להתיר את כל היסורים שבתורה, להסיר את הכל, למחוק את כל ארו ארו עד היסוד בה. זה הדבר שמזעזע לשמוע את הדברים. חוץ מהחילול השם הגדול בדבר הזה. אבל אין לכם, הקדוש ברוך הוא זיכה אתכם להיות יהודים. אתם כל כך נהפכים, כל כך רוצים להיות גויים. לכו תהיו שם גויים. לכו תיסעו גויים והבנים שלכם יהיו גויות, גויים. אבל להכניס אותם כאן, בארצנו הקדושה, לתמות ותבוא ותתמו את ארצי, זה הדבר הכי גרוע שיש. לכן הגרים אפילו שמתגיירים, כמו ספחת, מביא לנו דבר שלא כדאי. אבל מה נעשה? אנחנו לא דוחים, לכן בהתחלה דוחים. לא דוחים אותה, בסוף בעזרת השם יהיה להם טהרה. אבל אתה רואה, שאדם לא יונק מאישה גויה, נכון שהוא, נכון שאין בזה בעיה הלכתית, אבל מידות מגונות, טומאה שנכנסת בו. תגיד, מי אמר שהדבר הזה נכון? במדרש כתוב, אלישע אחר, אלישע היה רבו של רבי מאיר. אלישע אחד מהתנאים. אלישע אומר, הלומד, למה הוא דומה? לדיו הכתובה על נייר חלק. והלומד, מזכה למה הוא דומה? לדיו הכתובה על נייר מחוק. אתה רואה, אלישע בן אבויה היה אחד מהתנאים. יצא לתרבות רע. עשה את כל היסורים שבתורה. למה שם? ואז, איך הגיע לדבר כזה? בגמרא כתוב סיבות אחרות, במדרש כתוב, אבל יש במדרש שכתוב, שפעם אחת אמא שלו, שהייתה בהיריון שלו, של אלישע, הלכה בדרך, פתאום הריחה הריח של בשר צלוי, והתאבטה לזה, והיא הייתה צריכה לאכול, אם לא תאכל זה יהיה סכנה, נתנו לה לאכול מהבשר הזה, בשר חזיר של גויים.
כתוצאה מזה שהיא אכלה מזה, הבן הזה יצא לתרבות רעה. יש עוד הרבה סיבות, וירושלמי כתוב דברים אחרים, אבל זה אחד הסיבות. מכאן שצריך להיזהר מאוד את הילדים הקטנים, לשמור עליהם בקדושתם. ברוך הבא כבוד מורנו ורבנו, ברוך ה' לעולם.